שבוע לאחר הירצחו של הרב רזיאל שבח, זכרו לברכה, בפיגוע ירי סמוך לחוות גלעד, עלו בני המשפחה לקברו, שם אמרו מזמורי תהילים. שלום לכתבתנו טל מאיר שהייתה שם. שלום ליטל, מאות נשים וילדים הגיעו לכאן לתל אביב להפגין בקריאה לשינוי מדיניות הביטחון ביהודה ושומרון. הם קראו מכאן לממשלה להחזיר את כוח ההרתעה לצה"ל, להחזיר את הביטחון לכבישים ולהחזיר את המחסומים בכניסה לערים הפלסטיניות. הרעיון לצעדה הזאת נולד במהלך השיבה של הרב רזיאל שבח. חברותיה של יעל הרגישו שהן חייבות לזעוק את זעקתה וזעקת כל תושבי יהודה ושומרון. אליהן הצטרפו היום גם נשים מכל רחבי הארץ, ואיתן נשים שקולות שאיבדו את יקיריהן בפיגועים בשנים האחרונות. אחת הדרישות העיקריות שלהם הם להגביר את הביטחון בכבישים ולנקוט צעדי ענישה הולמים נגד המחבלים. הנה מה שהם אמרו היום. אנחנו רוצים ביטחון, שאנחנו רוצים שאירועים כאלה לא ישנו ויחזרו על עצמם, שאנחנו לא מוכנים לסבול יותר טרור. אנחנו מבקשים יד קשה עם המרצחים, אם זה עונש מוות, מחסומים, הרבה דברים שאנחנו מרגישים שיכולים לעשות אותם וכרגע לא נעשים, סתם כי לא רוצים לפגוע באיכות חיים של הפלסטינים, כי לא רוצים להפריע להם בדרכים שלהם. הגעת מסדרות לתמוך בתושבי השומרון? לא, מה פתאום? אני הגעתי מסדרות כי אני דורשת ביטחון. אני דורשת ביטחון לכל אזרח פה בארץ. אנחנו רוצים תגובה, ואין לזה קשר לתקציבים. די, סבנו. אני בטוחה שתושבי חוות גלעד גם היו יכולים לחיות גם ללא חשמל. זה בסדר, אבל אנחנו רוצים לראות תגובה בשטח לטרור, וזה לצערנו לא קיים. ליטל, היום היינו גם בחוות גלעד, משפחתו של הרב שבח שנרצח בפיגוע ירי לא הרחק מביתו כמה משבעה. אלדן, אחיו של הרב שבח, כתב אותיות ראשונות בספר תורה שנכתב לעילוי נשמתו. הנה דברים שאמר אביו של הרב שבח על הקבר הטרי של בנו. שם שצלחת מלמטה, אין לנו ספק שתצליח למעלה, מהרה להתבשר בעזרת השם. גם אצל השלישית, יישוב ארץ ישראל שכל כך אהבת, לך שלום את אמילי ציון שרנן, המשפחה, אל תעיר רעייתך. כעת בני משפחת שבח ותושבי חוות גלעד מצפים להסדרת היישוב, כפי שהובטח להם על ידי שר הביטחון ליברמן, ובכלל זה גם הסדרת רשת החשמל, כמו שהבטיח ראש הממשלה נתניהו, אבל יותר מכל הם מצפים להחזרת הביטחון ומניעת קורבנות נוספים על ידי הטרור הפלסטיני. עד מתי?